משחק אחרון, למה? מה כבר חברים? תסתכלו, שוב זה המשחק, אנחנו הולכים לעלות, ושוב עוד פרק כזה. הפרק השני היה קצר כי בטעות מישי לחץ על לגמור את הסרטון. ולא השעה, לא. מה? ולא השעה, שאני אומר השעה, זה כאילו לעצור את הסרטון. אז עכשיו אנחנו הולכים להראות לכם את המשחק השני. אנחנו נעשה אותו לפחות 10 דקות בשביל תהיה כיף. ושלא יהיה שום דברים לא טובים. ובינתיים לא עבר דקה אפילו. אל תדאגו, הולך לעבור לכם בשניות. ואם תרד למטה תוכל למצוא פורטל. תמשיך ישר. תרד למטה. תראו את הפרק הראשון, חבר'ה, הכי טוב. הפרק הראשון ראיתם. מהחללית הזאת אתה יכול ללכת איתה לפורטל. איפה? מהחללית שלמטה. תמשיך לרדת למטה. לא, לצד השני תלך. אתה לא הכי כלום. יש פה טונה. לא עוד. עכשיו לצד השני. מה? למטה עד שתמצא את הפורטל. תמשיך ללכת לכיוון הזה. עכשיו עוד למטה. הופה, פורטל. מה? פורטל. זה עולם אחר שיותר קשה לחיות פה, אבל אפשר להשיג פה יותר דברים. אפשר להשיג פה יותר כסף. יש כאן יותר דגים. וגם בגלל שאתה יכול לאכול כל דבר, גם יש פה יותר אנשים. עכבר בנגה, הרסת חנות. כמה זמן? יש לך תראית כמה זמן הייתי שם? 2 דקות ללכת. תראית כמה זמן הייתי שם? אל תעלה לשם. אתה תעבד. פשוט תפסיק. כמעט מתת. אתה לא יכול לעלות לשם, זה גבוה לך מדי. באמת? קפצת לא בזמן. ואתה כמעט מת אורי. אני אוכל? תאכל. אוכל. הכריש הזה צריך לאכול יותר פעמים. אוקיי, אז הנה אכלתי. פצצת אטום. פצצת אטום לא מביאה אור חיים. אוקיי, יופי, כמה אוכל. אני רוצה לעלות. תודה רבה. חנות. איפה יש עוד? עכשיו אחורה. יש פה פשלות קטנות. הן ממעולות לנו את החיים. איזה פריירים האנשים האלה. לא באמת הם כל כך מטומטמים שאשר הם תחזור לארי. הם לא התעסקו עם קריש, הם לא ידעו שאתה תגיע. כן. אכלת מקודם משקה? אנרגיה? הנה, אתה אוכל מיטים. כנראה המיטים האלה הם נטו בשביל כסף. אתה עוד שנייה מת. נטו בשביל כסף, אני מת. אתה מת. אבל אתה מגיע לעולם האחר. יופי, אבל הם חיים, יופי, זה גבר, גבר אתם. משחק גבר. קוראים למשחק הזה טורף הכריש. הכריש. אוי, לא צוללת, תברח! מצוללות בורחים, אתה לא יכול להרוס צוללת. אומייגאד, זה פעם ראשונה שאני רואה, ולמה שיהיה כאן? פעם קניתי את הכריש הכי חזק במשחק, בטלפון של אח שלי, זה לא זה. למה הוא רואה בי? מה יש לך? יש צוללנים שצדים. כמו אנשים, יאללה, תחסל אותם. אני חייב אוכל. האיש הזה עם הכריש. שלי. יופי, אתה מהיר ואי אפשר להוריד לך חיים. אתה אקסטרה מהירות ואי אפשר להוריד לך חיים. אומייגאד, אני אקסטרה מהירות, אני מטורף. זה נגמר. מה אכפת לי? אתה עדיין על רמה 6. אתה רוצה להגיע למטה יש... אל תדאג, אני יודע. בואי מותק שלי, את רוצה לעלות למעלה ולא. לילה טוב. רוצה לעלות לפה על למעלה שלי. פשמו. אין לך חיים היה מורים. אמור להיות פה פרטנים, אבל לא משנה, אני פשוט יכולה כאן הרבה מדוזות. הרבה חיות. חיות למה? אתה עושה את זה.
פוצצת את הרובוט הזה והוא מילא לך את החיים. שיט, מסוק, עכשיו יורה עליך מסוק. יש, פוצצת אותו. מה, אני טוב? לא, זה קשה.